Well, I have a little dreidel. I made it out of clay. And when it's dry and ready, the dreidel I shall play. Oh, dreidel, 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 I made it out of clay. And when it's dry and ready, the dreidel I will play. It has a lovely body with legs so short and thin. And when it gets all tired, it drops and I will win. Oh, dreidel, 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 I made it out of clay. And when it's dry and ready, then dreidel I will play. My dreidel is so playful, it loves to dance and spin. A happy game of dreidel, come play now, let's begin. Oh, dreidel, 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 I made it out of clay. And when it's dry and ready, then dreidel I will play. עכשיו בדיוק שש, אמרנו שאנחנו עושים את הפרופיש בשש, היה, ואתם פשוט קודמתם להיכנס לאולם. אמרנו בין חמש וחצי לשש כיפות, אבל אתם התכבדתם מאוד מהר, כולם באו מוקדם, כל הכבוד לכם, ובאתם מוקדם, ונכנסתם לגודל לאולם, ועכשיו בין שש, ואנחנו מתחילים בתוכנית. אני קוראת לברכת נרות את עמוס ורדי, בבקשה. עמוס. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו מצוותיה וציוונו להדליק נר של חנוכה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה.
וכל צבאם. חנוכת הנשיאים, ביום קלות משה את המשכן, וישק אותו, ויקדש אותו ואת כל כליו, ואת המזבח, ויקריבו נשיאי ישראל, ראשי בית אבותם, הם נשיאי המטות, המטות הם העומדים על ראש הפקודים, ויקריבו את קורבנם לפני הקדוש ברוך הוא, ויקריבו אותם לפני המשכן. חברי יקרים, אני מאוד שמחה לראות אתכם. מאוד מאוד שמחה לראות אתכם. כדי לא ימים קלים בימים האלה שאנחנו נמצאים בהם. כשאנחנו יושבים בבית, מאזינים לטלוויזיה ורואים מה שקורה מסביב, העתיד כל כך לא בטוח, הכל כל כך מעורער, אנחנו לא יודעים בדיוק איפה אנחנו נמצאים, החושך מסביב הולך וגובר, ואני חושבת שכולנו קיבלנו שוק מה שקרה במצרים, שכל קריטת שלום איתנו עומדת בסימן שאלה שם, ואני יודע מה יהיה בסוריה, ואני יודע מה יהיה בסביבנו. לא קל, תקופה לא קלה אנחנו עוברים עכשיו. וגם בתוך הבינו עצמו אנחנו עוברים תקופה מאוד לא קלה. הסדקים שיש לנו בתוך העם שלנו הולכים ומתרחבים, ואנחנו רואים את זה בפחד גדול מה יהיה. והנה אנחנו יושבים כאן בזמן הזה ושואלים מה נותר לנו, מה אנחנו יכולים לעשות כדי להתגבר על הזמן הזה הקשה שאנחנו נמצאים בו עכשיו. והצורה היחידה היא אותו נר קטן שנמצא בכל אחד מאיתנו ושקוראים לו התקווה. זה לא רק המנון שלנו, זה גם מה שנמצא בכל אחד ואחד מאיתנו. ומה שנותר לנו, מה שאנחנו צריכים לעשות עם המשפחה שלנו, עם החברים שלנו, לתת לכולם את התקווה. שהאור הזה שנמצא בתוכנו ויש בו אמונה ויש בו אהבה, האור הזה יתפשט מאחד לשני, ואולי עם האור הזה אנחנו נצליח ונתגבר על כל הכושלים. חג חנוכה שמח לכולנו. תודה רבה.